קיבלנו ספה חדשה, דגם סיינה. תראו איזה יפה היא. אני ממש מוקסמת ממנה. שימו לב לטקסטורה של הבד. כמובן שאתם יכולים לבחור איזה בד שאתם רוצים, אבל הטקסטורה הזאת מושלמת. זה בצבע אבן, והדוגמה שלה היא כל כך יפה. תראו גם בצד. איזה יופי, יש כמו איזה קפיטונאז' כזה בצד, קטנצ'יק. והיא מעוגלת ויפהפייה, והמזרן שלה זה מזרן ירוק, זה כמו ויסקו, מזרן ויסקו כזה מפנק, והיא ספה מהממת. וצירפתי אותה עם קורסה הוגו, ואני ממש מוקסמת. תראו גם את השולחן. השולחן אליפסה שהוא אוטוטו חוזר למלאי, יש לנו רק אחד עכשיו מוצג בחיפה. בסוף החודש הזה מגיע הקונטיינר. תראו איזה יופי, צירפנו את זה עם המזנון. כל הפינה הזאת היא ממש מושלמת. מוזמנים להגיע אלינו ולהתחדש.